המשפחה שלנו מגיעה ללידה, לגטו לידה. הייתה לנו משפחה די קרובה שהיו בגטו, וידענו עליהם. אז מיד הופנינו אליהם. הבית היה קטן, הרבה מאוד אנשים, כמה משפחות ביחד, אבל היה גם מקום גם לנו. ביום בהיר אחד הגיע מכתב לאבא, מופנה לאבא. כותב אותו טוביה בלסקי, חיים לייב, קח את אשתך עם הילדים. אם יש לך קוצ'רה, זה, היו גורפים את הגחלים בתוך התנורים, וזה היה כינוי לרובה. אם יש לך קוצ'רה, תביא. אם אין לך, אל תביא, תיקח את אשתך ואת הילדים ותצא, אני אשלח אנשים להביא אותך. טוביה בלסקי, שייסד קבוצה של פרטיזנים, רובם משפחות, כי הבעיה של יציאה מהגטו הייתה למשפחות. צעירים עוד איכשהו יכלו להיקלט אפילו בגדודים פרטיזנים של גויים, אבל משפחות בשום פנים ואופן לא יכלו להיקלט בגדודים אחרים. ובלסקי עם אחיו החליטו להקים גדוד פרטיזנים מיוחד למשפחות עם קבוצה של פלוגה או שתיים לוחמת. קרובי המשפחה הסתכלו על זה לא טוב. אמרו, מה אתם תעשו ביער? לאן תלכו? פה יש לכם קורת גג, הלא מתים מרעב, יהיה טוב. הכל הסתדר וביער מי יודע. אבא שמע וכרגיל הוא הפעיל גם את השכל שלו. וכעבור יום יומיים אבא הודיע שיוצאים. ויצאנו קבוצה של 25 איש. בינינו היה גם ילד קטן מאוד שנשאו אותו לידיים. אחרי שעבר הלילה ולמחרת בבוקר, המדריך שלנו, המוביל שלנו, הוא הסביר לנו, אנחנו נמצאים באזור, אין לנו מה לפחד, אנחנו נמצאים באזור ששולטים הפרטיזנים, אבל אנחנו צריכים להגיע לבלסקי שנמצא לא רחוק מפה. הלכנו ביום ועוד לילה שכבנו באיזשהו מקום, למחרת בבוקר, מוקדם בבוקר, התחלנו ללכת ופתאום אנחנו רואים יושב איש ענק, גדול, יפה, על סוס. הוא נראה היה כמו מהגדה שיורש איזה ענק שהולך לתת את החסות שלו עלינו. פתאום אני בתור ילדה, הנפש שלי התרוממה. אמרתי, זה מישהו שלא לא משהו שנמצא על אדמה, זה משהו שירד מהשמיים.